אני פשוט נותן חיזוק לגווידו. טוב, גווידו שאתה פעם ראשונה בוכה, תנו למחיאות כפיים. למי שלא יודע, בוכה זה המשקיע התוניסאי. לא ערק, הנה לא ערק, בוכה זה בוכה. עשוי מתאנים, בלי ריח, על ידי משפחה מכובדת, משפחת בוקובזה, זה יהודים כזאת. טוב, לטל וגווידו היקרים, חשבנו, ארי ואני, איך ומה לברך אתכם ביום חג זה. אז החלטנו שחוכמת ההמונים היא הדבר הנכון לעשות, ולכן חיפשנו ומצאנו ברכה שהיא מתאימה לנו, ולכן אנחנו חושבים שהיא מתאימה גם לכם. אהבה היא כמו מנגינה, צריכים אימונים רבים כדי להיות טובים. אהבה היא כמו נר, לפעמים מטפטף ואפילו שורף. אבל הרוב היא מחממת את הלב. נשתף אתכם בכמה, אני לא אעשה את הכל כי זה דף ארוך, אבל נשתף אתכם בכמה כלים לזוגיות טובה, שהם ערכי הבסיס ביחסים בזוגיות. ערכים שאם תממשו אותם בחייכם, יאפשרו לכם זוגיות כנה ואוהבת ביניכם. עושר. להיות מאושרים במקום להיות צודקים. זה כמעט כמו בכביש. העמידו דרך העושר במקום הראשון. אותנטיות. יהיו ישרים, כנים ופתוחים, צדפו אחד את השנייה. אל תצפו שבן השני ידע ויבין מה נחוץ לכם אם לא תיעדו אותו. אני אקריא עוד אחד. הוקרה. להודות על היש בזוגיות. הזוגיות היא לא דבר מובן מאליו. להוקיר תודה על שיש בן זוג, להוקיר תודה על מה שהוא ומה שהוא מביא ותורם לזוגיות, למקד את המחשבות בדברים שאתם אוהבים בבן או בת הזוג. אוהבים אתכם, ארי ובן.